אומן חושים נגד פיאט פנדה החדשה, מי מנצח? אני רוצה שאת תחשבי על שם של מישהו או מישהו שאת מכירה. יש לך? תחשבי על האות הראשונה. תראיתי את זה בראש ככה, א', ב', ג', ד', ה', ו', ז', ח', ט', י', כ', ל'. היה לך, זה י', נכון? תושיט יד ככה. פעם הבאה שאת פוגשת את יובל, תגידי לה שלום. אז מה הדהים אותך יותר? מה שעשיתי או לראות את הפיאט פנדה בפעם הראשונה? פיאט פנדה. די, נו. אין מה לעשות. לפחות זה שווה לייק ועוקב? כן. תחזיק את הטלפון ככה מולי, תחשוב על הספרה הראשונה. ישר עלה לך לראש. זה או 0 או 1. אמרתי 1, אתה חייכת. זה 1. תסתכל עליי. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. הסיסמה שלך זה גם ספרות שחוזרות על עצמם. אני קלטתי, זה 1, 4, נכון? ואני בפנים. איזה מלך. אז מה הפתיע אותך יותר? מה שעשיתי או לראות את הפיאט פנדה בפעם הראשונה? תראה את הדבר. די, נו באמת? תראה את הלדים האלה, תראה את העיצוב הזה. לא מאמין, לפחות זה שווה לייק ועוקב? שווה.